זה הצל של העצים. לאן למטה. האוטובוס, זה האוטובוסים שלנו. את יכולה מימין או משמאל, זה אותו דבר. חס וחלילה, אין לי כוח. חס וחוקן. ותשתו עוד מים, יש שם קולר. כן, קבוצה של גמלאים, וחיפה היא הררית, עליות ירידות, וזה לא תמיד פשוט. וזה חלק מהעניין, סבלנות, פסנסיה. זה גן הפסמים של אור סולה. אמנית שבאה מברלין, קנתה בעין הוד את ביתה, ויופי של פסולים תרמה. ממוצע אומרים שכל פסל 200 קילו, קילוגרם. רואים את המאפיינים, נשים, ילדים, משפחה, ועוד ועוד. כמו לנוף של חיפה תמיד ניבט מכל עבר.